עשרה קבין של יופי ירדו לעולם, תשעה נטלה ירושלים. כמי שנולד ומתגורר בירושלים, אני מסכים דברי המדרש, אבל מרשה לעצמי להוסיף שורה אחת נוספת למדרש. עשרה קבין של מורכבות ירדו לעולם, תשעה נטלה ירושלים. אנחנו נמצאים בתקופה קשה עבור תושבי העיר, והכנס הזה תחת הכותרת "ערים מעורבות" קיבל לצערנו בימים, בימים האחרונים משנה תוקף של חשיבות ורלוונטיות. ירושלים אכן מייצרת לנו אתגרים רבים. בהיותה עיר טעונה כל כך, האתגר הוא לנסות ולייצר בה חיים של שיתוף, הרמוניה, סובלנות וכבוד. אם נצליח בכך, זאת תהיה העיר היפה ביותר בעולם, שבה פסיפס אנושי מרתק. החלטנו לעסוק הפעם בדמותן של הערים המעורבות בעתיד כדי לתת לדמיון לפרוח ולחשוב על רעיונות חדשים ויצירתיים כדי להתמודד עם מצוקות החיים בערים אלו וכמו שאומרת קלישאה נוספת לצערנו החיים הם מה שמתרחש בזמן שאת או אתה מתכננים תוכניות. בעוד אנו טורחים על הכנת הכנס חלק מהערים המעורבות בישראל מצאו עצמן שוב בשלב מדמם של הסכסוך בין יהודים ופלסטינים אזרחי ישראל ותושביה ובין אזרחי מדינת ישראל הפליטים שחיים איתנו. כמו רבים מכם, האירועים הקשים לא הרפו מאיתנו. הייתה בהם קריאה, ועדיין יש, לבחון מבראשית ערכי יסוד של קדושת חיים וזכויות אדם. רבים שאלו אותנו אם אנחנו מתכוונים לבטל את הכנס. לנו היה ברור שהכנס עכשיו הוא אמירה, הכנס עכשיו הוא התרומה הצנועה שלנו לשינוי. אחד הדברים שחיזקו את האמונה שלי בעובדה שהערב הזה חשוב הוא ההחלטה בעיניי נפלאה לפתוח אותו עם שני סופרים. כי בספרות זה אולי בעיניי אחד המקומות היחידים שאתה יכול לשים את עצמך ולשים את הקורא בנעליים של מישהו אחר למה אתה כותב בעברית? הסיבה שאני כותב בעברית זה כדי להגיע למי שלא קורא לצערי ערבית כי זאת אחד הכישלונות של ערים מעורבות בישראל שהעברית השתרשה בשני הצדדים, הערבית לא. למעשה היא הולכת ונדחקת. כשיצא גדר חיה שמספר על מערכת יחסים בין שני מזרח תיכוניים שחיים בניו יורק בחורה ישראלית ובחור פלסטיני, סטודנטית והוא אומן במשך חורף אחד הם מתנסים באיזה סימביוזה עמוקה ביניהם. בהקשר הזה, של הזוג הזה המעורב, אני אומרת, זאת ההתבוללות שמפניה חינכו אותנו בחינוך הציוני להימנע ממנה. ובספר אני... הם מצליחים? הם מצליחים בגלל שהגדר החיה עוברת בתודעה של הבחורה, בתודעה של הישראלית. מצליחים ל... היא הפנימה לי... היטב היטב את הגדר הזאת כהבדל בין מותר ואסור, והיא מוציאה לפועל. היא חניכה מצטיינת של החינוך הזה. אני חניכת uh, הממסד הציוני, וככזאת אני הפנמתי את המסר העמוק שעומד בבסיס התפיסה הציונית, והיא תפיסה ש יהודית, והתפיסה היהודית היא תפיסה של נבדלות. אנחנו uh, הגענו לכאן לחיים של ריבונות יהודית, אחרי שהתקיימנו אלפיים שנות גלות בתוך חברות אחרות, בתוך סביבות שונות ומשונות, כשתמיד הקפדנו לשנן בוקר וערב את עקרונות הנבדלות וגם לתרגל אותן. אנחנו כיהודים הפרדנו בין בשר וחלב, בין קודש וחול, בין יום ולילה, והמסר הוא מסר פרקטי ביותר, הוא נועד כדי למנוע התבוללות, הוא נועד כדי למנוע התערבבות בתוך החברה שבתוכה התקיימנו. זה היה לי נורא נורא קשה לשמוע את מה שדורית אמרה. מעניין מאוד, אבל נורא קשה. למה? זה מייאש לחשוב שיש היסטוריה כל כך מפוארת ומבוססת של הפרדה והיבדלות. זה מעלה אצלי את השאלה האם כל המילים היפות על דו-קיום ומעורבות, אפרופו הכנס, אם הם בכלל אפשריים. אבל דו-קיום לא סותר את מה שאמרה דורית, היא רק אמרה דו-קיום בנפרד. אני לא בטוח שאני מאמין בדבר כזה. המחקר שלי מתמקד בירושלים ואולי אחד הדברים שבולטים מאוד גם בימים אלה שירושלים עוברת תהליכים משמעותיים שמשנים את האופי שלה וחיים דיבר על זה בצורה מעמיקה ואני חושבת שמאז אה, האינתיפאדה השנייה חלו תהליכים מבנים פוליטיים וחברתיים שמשפיעים על העיר שכוללים את הקמת חומת ההפרדה, הקמה של הרכבת הקלה שעוברת על קו התפר ובתוך שכונות פלסטיניות ויהודיות. תהליכים אלו מייצרים מצב בשלושת האוכלוסיות של ירושלים, חרדים, ערבים וחילונים, נפגשים יותר במרחב הציבורי של העיר. עכשיו, מהי המשמעות של אותם מפגשים? האם הם מצליחים לייצר מרחבים משותפים? האם ניתן לדבר על מושג כמו מרחב משותף בעיר של הדרה ואפליה ואי שוויון כל כך מהותי בין האוכלוסיות? המצב המדיני והפוליטי הכללי הוא כנראה עדיין יותר חשוב ויותר משפיע מתיאוריות תכנון ומפרקטיקה בשטח. אי אפשר עדיין במזרח התיכון, במיוחד בקטע שלנו כאן, ליצור ולבודד איזושהי ספירה קטנה של ידידות וחיים משותפים וכבוד הדדי כל עוד השטח מסביב בוער. תעסוקה או תחבורה בעיניי הם מרחבי אינטראקציה מאוד אינטנסיביים בערים מעורבות עם העבודה, כלומר, מקום שבו אנחנו נמצאים רוב שעות הערות שלנו, אז כן, הרבה פעמים אנשים, למשל בירושלים, ישראלים ופלסטינים נמצאים חלק גדול מהיום ביחד, בתנאים שונים, ביחסי כוח שונים, אבל עדיין. והתחבורה גם כן, לפעמים אנחנו, הדרך, האמצעי התחבורה הוא גם הופך להיות מרחב משותף בדרך לעבודה או בדרך החוצה <coughs> וגם יכול להפוך מאוד מהר למוקד של חיכוך, למשל אם ניקח את המקרה החילוני-חרדי, קווי המהדרין אולי זה איזושהי דוגמה מייצגת כיצד מרחב תחבורתי הופך להיות מוקד לחיכוך על רקע ההבדלים התרבותיים אוכלוסייה חרדית משפרת את התחבורה הציבורית בכל מקום שבו היא נמצאת בגלל שהיא יותר משתמשת בתחבורה ציבורית. פחות רכבים פרטיים והרבה יותר משתמשים בתחבורה ציבורית גם בגלל שיש יותר ילדים ו... אבל גם uh, מספר רכבים uh, למספר האנשים קטן בהרבה וגם בערים המעורבות כלל האוכלוסייה בעצם מרוויחה בנושא הזה מכניסה של ציבור חרדי uh, ואז עוד פעם בחלק מהמקומות התחילה uh, בעיה עם ההפרדה של האוטובוסים uh, זה לא בכל מקום מה אפשר לראות מה החלל? צריך שיהיו הרבה מאיתנו במקום אחד. איך קוראים לדבר הזה? עיר. עיר. נכון? אז מה שאנחנו רואים זה ערים. וזה חלק בעצם מהדבר שהשתנה. והדבר הזה שהשתנה הפך, אני חושבת, את כולנו לשותפים. אלה שמביאים איתם את הזווית היותר סביבתית ואלה שמביאים איתם את הזווית היותר חברתית. אבל בסופו של דבר התקבצנו כולנו לא, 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 לאותו מקום. ועל המקום הזה אנחנו צריכים עכשיו לנהל דיון, איך אנחנו הולכים להפוך את המקום הזה שלפעמים הוא מפורז ולפעמים הוא במאבק אבל המשימה של כולנו זה להפוך את המקום הזה למקום שיהיה טוב לחיות בו. פרויקט שאנחנו מנהלים במכון ירושלים בעצם לוקח את העיר והבנתם למה העיר זה המקום שבו צריך להתרכז כשחושבים על קיימות ויוצא מתוך נקודת הנחה שהעומס שהולך ונוצר למעשה לא מקבל פתרון בעולם ולכן הפרויקט שלנו שואל שאלה מה צריך לעשות כדי לשנות את הספינה הגדולה הזאת ואנחנו שמים את הדגש על התנהגות האנושית אנחנו לא עוסקים בפיתוח טכנולוגיות לא במשאבי סביבה אנחנו מסתכלים על ההתנהגות האנושית מתוך הנחה שהשינוי הגדול לכיוון קיימות בעצם תלוי בנו, תלוי באורח החיים שאנחנו אה, אה, חיים בהם. כשאנחנו מדברים על, על עיר מעורבת, הרבה פעמים הנושא של שפה, ולא בצדק, נדחק לשוליים. בנושא היהודי-ערבי, הישראלי-פלסטיני, הנושא הזה עולה חדשות לבקרים, ובעצם גם במחקר המודרני. שפה שבעבר כמעט תמיד הייתה נלמדת בתור איזשהו... אה, אה, משהו סטטי ניסיון להבין איך שפה אחת התפתחה מתוך שפה אחרת עברה תהליך מאוד אה, אה, גדול ובעצם היום כבר שאנחנו מדברים על שפה אנחנו נמצאים מעבר אחרי כל המפנים האלה ואנחנו יודעים ששפה לא תעזור לנו רק אה, Euh, להבין מה היה בעבר אלא שהשפה גם תעזור לנו מה להבין מה קורה בהווה וששפה בטח ובטח לא רק משקפת את המציאות אלא ששפה בעצמה לוקחת חלק בעיצוב המציאות אני חושבת שכשדיברת על שפה על השוני, זה, זה, שפה זה גם האנשים, על התרבות, הזהויות השונות, אבל תמיד הסיפור האישי שלי הוא חלק ומרכיב מאוד מאוד גדול בתהליך השילוב והקליטה של יוצאי אתיופתו בתוך החברה הישראלית. אני עליתי בגיל תשע במבצע משה, סוף 84, הייתי בשלוש פנימיות שונות כולם דתיות, רואים שאני דתייה, ממש הפנמתי את הכל, ובאמת זו הייתה בחירה, בחירה של הממסד, לשלוח את הילדי העולים מאתיופיה למערכת החינוך דתית ואז כשסיימנו היא לקחה אותנו עובדת סוציאלית, אמרה לנו, שמו בנות, אתם יוצאות לעולם הגדול, העולם הגדול הוא לא החממה של, ה... של הפנימיה, של האולפנה, שנתנו לכם דמי כיס, שידעתם מתי יוצאות ומתי אתם נכנסות והכל. תלכו ללמוד הכשרה מקצועית בבית רבקה בירושלים זה ייתן לכם כיוון לחיים ובעצם שם היה המשבר הכי גדול מבחינתי כי עד שהעובדת אה, אה, הסוציאלית הזאת אה, עשתה איתנו את השיחה, לא היה לי שום ספק שאני יכולה, וצל... יכולה להגיע רחוק ולהצליח גם בתוך המורכבות המאוד גדולה שלנו כקהילה להתקבל ולהשתלב בתוך החברה הישראלית. אנחנו רואים שיש רק דרך אחת להתמודד עם העירוב והוא מחד לנטרל את הפוטנציאל הפוליטי הנפיץ, לעשות סוג של דה פוליטיזציה של הקיום ה... של, של הקיום של האחר ומאידך להכיר בהבדל להכיר בהיסטוריה להכיר בזיכרון ולהכיר בטראומה אנטונשה מאס שגם הוא דמות פרדוקסלית כי מצד אחד הוא היה נשוי ליהודייה מצד שני הם בחרו לעזוב את ישראל ניסח זאת מאוד יפה הוא כתב אין פתרון פוליטי לבעיה של הפלסטינים אזרחי ישראל יש רק פתרון תרבותי דרגם הפוליטית אל החק החם של העם הפלסטיני נחסמה מזמן מכוח המגע שלהם עם אחת הברכות המעטות של המאה המקוללת הזאת היכולת לראות את האחר מקרוב היתרון שיש בראייה הדו-מוקדית המוטרות של הדו-לשוניות העונג שבחציית הגבול שבין שתי תרבויות והמלצה אישית בהחלט העתיד שייך לנישואי תערובת. המטרה של קובעי המדיניות שלנו פה בישראל היא כמובן הפוכה, הפוכה מ, מהמטרה של, <coughs> <coughs> של מארגני הכנס שהיא לדבר על שכנות או שכנות כמובן טובה, אותה <coughs> שאיפה לשכנות טובה היא הפוכה מהמטרה של, של ממשלת ישראל שבאופן מוצהר מדברת על כך שהיא רוצה להמאיס את חיי מבקשי המקלט בישראל. למעשה הביטוי הכי בולט שלה כמובן זה מתקן הכליאה בחולות. החוק למניעת הסתננות, בדברי ההסבר שלו, מדבר על כך שאחת המטרות המוצהרות של החוק היא למנוע, היא להוציא את מבקשי המקלט ממרכזי הערים. כלומר, <laughs> בצורה ברורה ומובהקת הכוונה היא למנוע שכנות, למנוע בוודאי שכנות טובה, להרחיק את מבקשי המקלט מכל מגע עם, עם שכניהם הישראלים. נשאלתי קודם איזה שפה אני הולך לדבר. ואמרתי עברית ולא בכדי אמרתי עברית לא בגלל שרציתי לתת לכם תחושה שאתם בבית אלא דווקא ההפך רציתי לתת תחושה שלערבית אין פה מקום ואני רוצה לבקש שכנס הבא שלכם לא יהיה במשכנות שאננים המקום ה... ה לדעתי שמסמל הכי פחות את השכנות הטובה Uh, הכי uh, בעייתי מבחינת uh, באמת ליצור שכנות טובה שכשאתה מסתכל החוצה כשאתה מסתכל על העיר הזו שפעם אהבתי מאוד uh, באמת פעם אהבתי מאוד וחייתי פה אחת שנה uh, אני נמנע כמה שניתן להגיע הנה כי זה מקום קשה מקום קשה שמסמל דברים מסוימים שקשה לחיות איתם אז הבחירה שלי בעברית, שפת אמי היא ערבית כמובן, ויכולתי לבחור בערבית אבל בסדר, בחרתי בעברית דווקא בשביל להדגיש שזה המקום של העברית ולא של הערבית. It has further contributed positively to the creation of an atmosphere of reconciliation and mutual trust, which has been missing for almost an entire generation of Cypriots. The bicommunal works around the regeneration of the city didn't end here. In, in 2003, a new vision with the core of Nicosia was introduced within the framework of the bicommunal master plan. and funded by United Nations Office for Project Services, which defined new initiatives that will enable the public to take a leading role in the rejuvenation of neglected areas, especially the buffer zone, where many properties have been reduced to ruins. כפי שאנחנו חווים אותה, היא משפחה. עם עריבים, ועם ערוכות, ועם אהבה, ועם דאגה יומיומית. ורק שיוצאים החוצה, אנחנו צריכים להתמודד עם האופן שבו אחרים מגדירים את המשפחות שלנו כיותר רגילות או כפחות רגילות ולפני שהתחיל הפאנל עוד התווכחנו בינינו כמה מהמבט החיצוני הזה באמת נכנס לתוך הבית עצמו. אני חושבת שכשאני חושבת ככה על הזוגיות שלי ושל ערן ועל המשפחה שלנו אני יותר ויותר מבינה שאנחנו פשוט מאוד מאוד דומים ערן ואני אנחנו שנינו אקדמאים, יש לנו תחביבים דומים, אנחנו רואים את הדרך שבה צריך לגדל את המשפחה שלנו באותו דבר, ובהתנהלות היומיומית שלנו בעצם אנחנו לא רואים את השונות. מצד שני החוץ כל הזמן משדר לנו שאנחנו מאוד מאוד שונים התגובות הן תגובות באמת של אני יכולה לספר לכם שלפני כמה ימים לפני יומיים הייתי באירוע ורן ואני היינו הזוג המעורב היחידי והיה שם את הצלם של האירוע כמו, כמוך והוא בא כזה וצילם אותנו אמרנו לא לא אל תצלם זה יסבך אותנו <laughs> והוא היה בטוח ששנינו פשוט הוא אסף אותי מתישהו למטה ואם אשתו תדע אוי ואבוי לו אני רוצה להגיד כמה מילים על הסוגיות המרכזיות שבעצם עומדות בפני משפחות כאלה. הסוגיה הראשונה זה בעצם השונות. משפחה שהיא שונה, משפחה שבעצם הולכת ברחוב וה... והיא שונה מהתבנית המקובלת שרואים אבא, אימא ותינוק, רואים שתי נשים ועגלה, רואים שני גברים ועגלה, ואז כל, כל צופה יכול ליצור לעצמו איזושהי השערה מה קורה פה. קודם כל יש את האנשים שאולי יחשבו שזה בכלל אה, אולי שני חברים שלקחו אה, יוזמה והשאירו את האישה בבית ויצאו עם העגלה לטייל אה, הרבה פעמים ככה אחת, ה, אה, אחת החוויות הראשונות שאני והבן זוג שלי חווינו זה שנסענו לכאן לירושלים לאיזושהי חופשה זה היה קצת אחרי שהבת הבכורה שלנו נולדה והלכנו כאן ברחוב ואיזו אישה נקשה ואמרה אה, כל הכבוד לכם ששלחתם את הנשים לספא. שישנם בתי ספר בתוך הערים המעורבות שהם, שהם לחלוטין הומוגנים מבחינה תרבותית וישנם בתי ספר שהם אה, אה, הטרוגניים מבחינה תרבותית. עכשיו גם כאשר בית הספר הוא הטרוגני מבחינה תרבותית זה לא, לא נובעת מכך מסקנה שהוא, ב, ב, שהוא יהיה בהכרח רב תרבותי הוא יכול להיות הטרוגני מבחינה תרבותית והמגמה של האוריינטציה שלו תהיה חד תרבותיות. זה בעצם בדרך כלל, אלה המקרים, זאת אומרת ברוב המקרים בערים מעורבות אנחנו רואים את המגמה הזו של אוריינטציה חד תרבותית במציאות שהיא יותר מבחינה תרבותית. כשאלנו הסטודנטים לגבי קבוצת ההשתייכות שלהם, למי הם משלכים את עצמם, אז כל הסטודנטים היהודים שייכו את עצמם לקבוצת הרוב בתוך המכללה וגם מחוצה לה, פרט לסטודנטים יוצאי אתיופיה אשר היו אמביבילנטים ומצד אחד הם גילו רצון להיות עם הרוב ומצד שני הפנייה והחיפוש האוטומטי שלהם לקשר הוא אל השווים וברמת המיקרו כמובן הם שייכו את עצמם לאתיופים וסטודנטית אתיופית אומרת זה תלוי במכללה אני לפעמים מרגישה חלק מהרוב היהודי אבל לרוב מרגישה כמו הערבים שאין להם כוח כמו האתיופים פעם הרגשתי חלק מהרוב היום אני מרגישה חלק מהמיעוט במדינת ישראל פרופסור קלדרון מתאר את זה נמצאת באובססיה של זהות כן כל, יש... כל ישראלי זקוק למקף אתה צריך להיות אתה לא אתה אף לא סתם ישראלי אתה גם דתי או גם מזרחי או גם ערבי או גם זה או גם זה או גם זה ואנחנו במידה רבה גם המרחב שלנו והפוליטיקה שלנו היא פוליטיקה של הבדלים זאת אומרת אנחנו מאוד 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 עסוקים בלסמן מה מבדיל אותנו מה שונה בנו מה מיוחד בנו זה לא תמיד היה ככה זה עכשיו מאוד מאוד נוכח וההבדלים האלה הם בדרך כלל באים מהקבוצת האנחנו הראשונית שלנו הקבוצה שלתוכה נולדנו אנחנו הרי לא באמת בוחרים הדבר הזה שכאילו אליק נולד מן הים ובחר את זהותו, אנחנו נולדים לתוך אנחנו, הוא קדם לנו, אנחנו נולדים לתוך שפה שמעצבת אותנו, לתוך זהות שמעצבת אותנו, ואנחנו בדרך כלל אבל עסוקים מאוד באנחנוים האלה שיושבים על השתייכות אתנית, לאומית או דתית, למרות שלכל אחד מאיתנו יש עוד המון המון אנחנוים אחרים, לא פחות משמעותיים. <אח> أن تقريبا ما يعادل 40% من سكان هذه المدينة، هم ليسوا متساوون مع باقي السكان. 40% من السكان هم مقيمون في هذه المدينة، والباقي هم مواطنون. نحن نتحدث عن الفلسطينيين الذين يسكنون في تلك المدينة. هل من الممكن أن نتحدث عن مدينة مختلطة؟ تفتقد الى الاساس المركزي وهو ان تكون مدينه متساويه للجميع كيف لي ان اكون مقيما وكل حياتي في هذه المدينه مبنيه على حاله شرطيه لا اعرف متى يمكن للدوله ان تطلب مني ان اغادر هذا المكان كيف لي ان اعطي شيئا ما لتكون هذه المدينه مشتركه للجميع وانا اعيش بخوف دائم ان افقد قدرتي على العيش في هذه المدينه يشز من كيسوفين شكبوصات اتنيوت شونات وكبوصات دتيوت شونات لمكم لاير وكيسوفين لا له مولدين ملخومات ومتخين וטבח על גבי טבח ורצח על גבי רצח אני מתגעגע לעיר הזאת העיר הזאת שלי ירושלים היא שלי המקום הזה אליו אני שייך יגידו לך את זה אנשים מכל, uh, מכל הווריאנטים ומכל הספקטרום של, של הקבוצות החברתיות והאתניות ודתיות ואני חושב שהדבר הזה הוא overrated ואני חושב שהדבר הזה הוא אחת הסיבות המרכזיות לכך שאנחנו בכלל מגיעים, מגיעים לסוג האלימות המטורף שאנחנו חווים אותה זה הכנס השלישי למי שזכה להיות פה בעבר ואני כן זה מאוד מעניין שכל פעם אתה נחשף לעומק ולמורכבות של המושג הדי ארטילאי הזה שנקרא ערים מעורבות ודנו פה באמת בהמון המון תחומים בתעסוקה בשכנות במשפחה ואתה מגלה כמה עיר זה מרחב מורכב ומלא הכנס הזה נקרא עיר המחר והיה אמור לדון הרבה במחר ולי אישית היה מעניין מאוד כמה מעט המחר הזה היה קשה לנו איכשהו לחזות במציאות המטורפת שלנו כנראה קצת קשה לנו לדבר על עתיד, אני לא יודע אם זה בגלל המציאות שטופחת על פנינו, אני לא יודע אם בגלל באמת קושי לדמיין איך יכל להיות, לא יודע, היו פה אנשים מקפרסין, האם עוד עשר שנים אנחנו נהיה במצב הלא פשוט אבל הכל כך מתקדם כמו אצלם, אבל אה, יש פה משהו מאתגר ביכולת לחשוב קדימה 拉的。